בוקר אור. אני מניח שהדבר הזה זה היה התחלה. המושב הזה הוא עוד איזה חוליה אחת בתוך מה שקורה בישראל בנגיד כמה שנים האחרונות, שבהם אנחנו צועדים חזק לקדם את עצמנו במפה של המוכנות לסייבר. והוא מושב דרך אגב שמתנהל במשותף בין כנס הרצליה ובין משרד המדע, ומנכלית משרד המדע גם יושבת כאן. אנחנו נדבר על סייבר, יש לנו פה גלריה של אנשים שאני אציג אותם אחר כך. אני רוצה להקדים רגע איזו הקדמה ולומר מילה אחת על מה שקרה בשנים האחרונות בסייבר, בכלל, לאו דווקא בישראל, כמין התחלה. אנחנו נראה, יש לנו פה אנשים שמייצגים גם את הממשלה, גם יזמים פרטיים, ונדון בסוגיות שנגיע אליהם. הדבר שרציתי להדגיש הוא שלאט לאט מחלחלת להכרה של האומות של כל העולם, זה לא רק בישראל, מחלחלת ההכרה שסייבר זה לא רק אבטחת מידע, זה גם אבטחת מידע. אנחנו כבר איזה 20 שנה חיים עם המחשבים באופן אינטנסיבי, חלקנו עוד מלפני זה. דבר ראשון שהיה צריך לעשות זה להגן על המידע עצור במחשבים האלה, וחלק מהדוברים שידברו פה ידברו גם על זה, אבל מאז, נאמר, מאז האירוע הידוע בעולם כאירוע סטאקסנט, התברר לנו שיש שלוש אמיתות, נקרא להם, שלוש פרדיגמות שצריך להיפטר מהם מהר. הראשון, שאיומים בסייבר זה איומים למידע. אז אם מגדירים מידע ככל דבר בעולם, אז זה נכון, אבל הדוגמה הזאת של הסטאקסנט, של האירוע שהיה לנו באיראן, מה היא אומרת בעצם? הנזק היה פיזי. נפגעו שם מכונות פיזיות, במקרה הזה צנטריפוגות. ואפשר לגרום בדיוק באותן הטכנולוגיות של סייבר נזק לא רק למידע שעצור במחשבים, אלא ממש נזק פיזי. אפשר להפסיק את החשמל, את הרכבות, את הרמזורים, אפשר הרבה מאוד דברים לעשות, וזה לאט לאט מחלחל את תודעת העולם. הדבר השני שמחלחל את תודעת העולם, גם הוא אפשר לראות אותו כלקח מהסיפור הזה של הסטאקסנט, זה שמחשבים זה לא רק מה שאנחנו קוראים לו מחשב. מחשב זה גם הפלאפונים שלנו, מחשב זה גם הבקר שפה אמור למזג את האוהל הזה והוא לא כנראה מוצלח במיוחד. מחשב זה גם הצנטריפוגות האלה של איראן, הרי זה מכונה מכנית בסך הכל. איפה היה לה מחשב? היה זה משהו שאנחנו קוראים לו בקר, אנחנו לא קוראים לו מחשב, והבקר הזה מבקר את מהירות הסיבוב של הצנטריפוגות, ומי שפוגע בו יכול לפגוע בסוף לעשות את הנזק הפיזי הזה. ולכן אנחנו צריכים להסתכל על מחשבים במובן רחב יותר מאשר רק מה שאנחנו קוראים לו מחשבים. והדבר השלישי, שאולי הכי מפתיע מכולם, והוא עדיין לא חדר מספיק טוב לתודעת כל המגינים בסייבר בעולם באשר הם, זה שהמקור לתקיפה, הצינור לתקיפה, לא חייב להיות רק הרשתות של האינטרנט ושאר הרשתות שאנחנו משתמשים בהן. זה נכון שזה צינור לא רע, אם המחשב הזה מחובר לאינטרנט, אז אפשר דרכו להכניס כל מיני תוכנות מזיקות. אבל גם אם זה איננו, והדוגמה שוב זה הסטאקסנט הזה, איראן, המתקן הזה של הצנטריפוגות, לא היה מחובר לשום רשת, בטח לא לאינטרנט, לא לפייסבוק, וגם לא לרשת פנימית איראנית. לא היה מחובר לשום רשת, ועדיין הווירוס מצא את מקומו לשם, ויש 1001 דרכים להדביק מחשבים בווירוסים, למעשה אי אפשר כמעט להימנע מזה, החל מדיסק און קי או עדכון תוכנה או דברים כאלה, וקלה, או הייתי צריך להגיד, קלה בדיסק און קי ועדכון תוכנה, ואחל מהחומרה שאתה קונה בכלל, אתה קונה את הבקרים האלה, את המחשבים האלה באיזשהו מקום, ולך תדע מה זה עשה. אנחנו נמצאים היום במין עיצומה של מהפכה כזאת, שלאט עד אנשים מבינים שככל שהחיים שלנו נעשים יותר תלויים במחשבים, ויש יותר מחשבים שמייעלים את החיים שלנו, יחד עם זה נוצרת גם נקודת תורפה כמעט בכל שטח בחיים שלנו, שעל ידי פגיעה במחשבים הללו, בכל דרך שהיא, בעצם אנחנו יכולים לפגוע במערכות חיים חיוניות. נמצא איתנו פה פאנל מגוון של אנשים,
אנחנו נעשה, כללי המשחק יהיו כאלה, אנחנו נקצר את הזמן הראשון לחמש דקות בגלל שאילוצי ההפקה פה גנבו לנו 20 דקות. ואנחנו, כל אחד מכם ידבר חמש דקות, מה שהוא הכין מראש, ואחר כך אנחנו נשאל שאלות את הפאנל ונקיים דיון על הנושאים שעלו כאן. הדובר הראשון יהיה תת-אלוף איתן אשל, הוא ראש מו"פ במפא"ת במשרד הביטחון. הטכנולוגיות הסייבר מטבעם, ובטח הטכנולוגיות הפוגעות במחשבים, התפתחו בממסדי ביטחון למיניהם. איתן הוא כבר, עשינו רגע חשבון פה בהפסקה, עוד שנתיים הוא 20 שנה במפאת, ככה שיש לו יד ורגל כמעט בכל שטח שאתם תזכירו טכנולוגי. ואיתן, בבקשה.